בוקר טוב, היי. אני מאוד מתרגשת לעמוד כאן היום. קודם כל מהסיבות הרגילות, לעמוד בפני קהל זה תמיד מרגש, אבל היום בפעם הראשונה ההורים שלי נמצאים פה בקהל. שומעים אותי? כן, מגיע להם, לא לי. פעם ראשונה שאני מרצה בפניהם, וגם הילד הגדול שלי נמצא פה. אז זה קודם כל. הסיבה השנייה שאני מתרגשת בגללה היא כי אני היום מציגה בפניכם, אני דקה לפני הגשת הדוקטורט שלי, ואני באה להציג בפניכם היום מחקר בין 5 שנים, ויש לי 25 דקות על הדקה לזה, אז כדאי שנתחיל. מוכנים? כן, כולם? תוררתם? הבנתי שנגמר מאוחר אתמול. טוב. איך לענות לכל התירוצים שבעולם? אני חושבת שלא יכולתי לבחור כותרת יומרנית מזו, ובאמת השאלה המתבקשת היא האומנם? ובכן, סוג של. כלומר, כמובן שאני מסייגת את הדברים, ואין לאף אחד מאיתנו, בטח לא לי, את היכולת לתת מענה והסבר לכל סיבה שאדם מעניק לעצמו או לסובביו לכך שהוא עדיין לוקח חלק בניצול בעלי חיים. אבל אם אנחנו ננקה ונגיע ככה לתשתית שנמצאת מתחת לכל נימוק שלא יהיה להמשך לקיחת חלק בניצול בעלי החיים, אנחנו נמצא תפיסה היררכית שבה האדם נמצא מעל בעלי החיים. כלומר, זה בכלל לא משנה אם אדם אומר שהוא צריך לאכול בשר כי זה בריא לו, כי לא טעים לו לאכול טופו, כי קשה לו לוותר, כי בעלי החיים חיים בחיים, עדיף שיחיו בחיי רווחה, אבל בסך הכל הם יכולים לחיות חיים טובים עד רגע השחיטה. כל לא משנה מאיזה כיוון נסתכל על כל מענה שלא ניתן, תמיד מתחת לזה נמצאת תפיסה היררכית שבה האדם נמצא מעל בעלי החיים. כלומר, לא היינו יכולים לתת אף לו אחד מהנימוקים הללו אם היה מדובר בבני אדם. לא טעים לי, לא הם חיים חיי רווחה עד השחיטה, לא קשה לי לוותר, שום דבר לא היה תופס אילולא אותה תפיסה היררכית. מקורה בתפיסת עולם שכולנו נולדים לתוכה כמו דגים. אנחנו בעצם מחזיקים בתפיסת עולם היררכית וחושבים שהיא טבע הדברים, המובן מאליו, כורח המציאות, אבל התפיסה הזאת היא לא טבע הדברים, היא לא כורח המציאות, היא רעיון. רעיון שאגם ממוחו הקודח מאוד, אדם בדיוק כמוני, בדיוק כמוכם, רק לפני הרבה הרבה שנים, ולכן כולנו היום כששואלים אותנו מדוע האדם באמת לצורך העניין מעל, ניסה מעל בעלי החיים, אנחנו מסתכלים בתמיהה כמו שני הדגים בבדיחה הזו ששוחים בים ודג מבוגר בא ושואל אותם, תגידו חבר'ה איך המים היום? ומסתכלים זה על זה ועליו בתמיהה ושואלים מה זה מים? אז כולנו בעצם נולדנו לתוך תפיסת עולם היררכית מבלי לבחור בכך, מבלי שעצרנו לרגע לדעת שאנחנו נולדנו לתוך אותה תפיסת עולם, וכולנו בעצם שותפים בפשע הגדול ביותר שנעשה לבעלי החיים בתולדות הכדור, מלידה, מבלי לדעת, מבלי לבחור. וכשאני מדברת על הפשע הגדול ביותר שניתן לדמיין, אני מדברת על מספרים שקשה בכלל להבין. אני מדברת על 5,800 ארנבים מדי דקה. אני מדברת על 120,000 אפרוחים מדי דקה. אני מדברת על 2 מיליון דגים מדי דקה. וזו כמובן רק רשימה חלקית. לפי דעתי, האתר הזה בכלל מציין רק את המספרים בארצות הברית. בפועל, הפשע שאנחנו כולנו נולדנו שותפים בו, הוא הרבה הרבה יותר גדול. וזה לא רק פשע מול בעלי החיים, חשוב להבין, זה גם פשע מול עצמנו. בעצם התפיסה ההיררכית הזו שבה האדם ניסה מעל בעלי החיים ויכול להשתמש בכדור, בטבע, בצומח, בחי, בכל המשאבים שבו, הובילה אותנו אל פיו של אסון אקולוגי שכבר החל, אנחנו אפילו לא בפתחו מה שנקרא, הוא כבר החל, והגיאולוגים בעצם הבחינו בכך, והחל ממחצית המאה ה-20 החלה תקופה שנקראת התקופה האנתרופוצנטרית או התקופה האנושית, שבעצם תקופה שבה יצור אחד קטן על פני הכדור משנה את כל הגיאולוגיה של הכדור וזוכה שבעצם תקופה גיאולוגית תכונה על שמו.
עכשיו, חשוב להבין מה זו התקופה האנתרופוצנטרית, מה זו התקופה הגיאולוגית הזו, זו תקופה שבה כל המדדים ההרסניים לסביבה ולכדור נסקו בצורה קטסטרופלית, אחוז הפחמן הדו-חמצני, פליטת גז המתאן, התחממות הגלובלית, למרות שטראמפ טוען שהיא לא קיימת, היא קיימת. אנחנו בביאור יערות, בעצם לפי מדענים, לפי מה שהמדענים חוזים ולא מדענים טבעונים, כמובן יש לציין, עד שנת 2030, אם אנחנו לא נשנה ברגע זה דרמטית את צריכת, את דפוס הצריכה שלנו של מוצרים מן החי, אנחנו נצטרך למצוא עוד כדור ארץ כדי לתחזק את האנושות. עד שנת 2030 אנחנו נצטרך שני כדורי ארץ. מה שזה אומר זה שכרגע אנחנו משלמים מחיר כבד, אבל מי שישלם את המחיר הבאמת כבד יהיו הילדים של כולנו. כל הדבר הזה, בעצם כל ההשפעה האנושית הזאת על הכדור, חלה בכלום זמן ביחס להיסטוריה של הכדור. כלומר, אם היינו מדמים את ההיסטוריה של הכדור ליממה בת 12 שעות, אז כל ההשפעה של האדם על הכדור הייתה מתחוללת בשתי השניות האחרונות של היום. או אם היינו מדמים את ההיסטוריה של הכדור לספר בין 1,000 עמודים, כשכל עמוד הוא מייצג 4.5 מיליון שנים, יידרשו 750 עמודים עד שהגיע האדם, וכל השפעת הכדור על הטבע וכל מה שבעצם קורה כרגע תידחס אל השורה האחרונה ואל המילה האחרונה בספר. תבינו כמה זה, כמה זה באמת מטורף. ומהסיבה הזו מצאתי את עצמי יושבת לפני כמה שבועות מול המחשב על המחקר שלי, בוכה, בכי מרורים, אמיתי, אמיתי לגמרי, תופסת את הראש ואומרת, יא אללה, אנחנו פשוט כולנו שותפים בפשע מזעזע, מטורף, קטסטרופלי, בלי שידענו את זה בכלל, בלי שבחרנו, ואיך עוצרים את זה? איך בכלל עוצרים את זה? ובאמת אין לי מילים לתאר את האבל הנורא שבהבנה העמוקה של זה. ולכן אני ניצבת כאן היום, לכן אני עושה את הדוקטורט, טסה מרצה עליו גם בעולם. אני רוצה לחלוק איתכם היום מעט מהידע שצברתי בדרך, ולהציע לכל אחד מכם את החופש, הראוי לכל אחד מאיתנו פשוט לבחור, מי הוא האדם שהוא באמת היה רוצה להיות, ומה הוא היה רוצה להשאיר פה לילדים שלו, לנכדים שלו. יש. טוב, אז מכיוון שככה בשיקופית הקודמת שבה ישבתי ובכיתי ואמרתי, תפסתי את עצמי ואמרתי, אנחנו שותפים בפשע כל כך נורא, מה שאני עומדת לעשות איתכם היום זה מעין חקירת פשע. וכמו בכל חקירת פשע, אנחנו בעצם צריכים לחזור אל המקום האחרון שבו הקורבן שלנו נראה חי, ובעצם במקרה שלנו הקורבן הוא כדור הארץ ובעלי החיים שבו, אז אנחנו עכשיו הולכים לצאת למסע בזמן ממש ממש מהיר, בסדר? אני מבטיחה שזה לא יהיה שיעור היסטוריה משעמם. טוב, אז אנחנו מתחילים לפני 200,000 שנה, ראשית האנושות, הופעת ההומו ספיאנס ביבשת אפריקה, שם בעצם החלה האנושות כפי שאנחנו מכירים אותה היום. 130,000 שנה קדימה, ראיתם איך קיצרתי לכם? 130,000 שנה קדימה, כ-70,000 שנה, לפני כ-70,000 שנה, חלה קפיצה אבולוציונית, שנקראת המהפכה הלשונית. יובל נוח הררי כותב על כך ארוכות בספר המצוין והמומלץ, קיצור תולדות האנושות, שבעצם המהפכה הלשונית אפשרה לבני האדם, להומו ספיאנס, להתחיל לתקשר ביניהם, להתחיל להעביר ידע ביניהם, לחבור, לייצר שיתופי פעולה, ולצאת מיבשת אפריקה ולהגיע ככה לעוד מקומות על פני הכדור. הם הגיעו עד אוסטרליה, שהייתה אז מחוברת. אוקיי, עכשיו אם אנחנו מתקדמים עוד קצת בזמן, 60,000 שנה אחרי, הגענו לפני 10,000 שנה למהפכה החקלאית. המהפכה החקלאית בעצם הייתה מהפכה דרמטית בתולדות האנושות. המהפכה החקלאית סייעה לבני האדם להפסיק לנדוד בעולם אחרי מזונם, ולהתחיל לייצר לעצמם את המזון קרוב אליהם, להתחיל לייצר יישובי קבע. ובתקופה הזו, מה שבעצם קרה זה שבני האדם החלו להבין שהם יכולים להשתמש בבעלי החיים, לשעבד אותם. שם החלו הפרקטיקות הראשונות של סירוס,
השבחת הגזע, עיקור, שם זה התחיל ומשם זה רק השתכלל. עכשיו, מה שאני רוצה להדגיש, כי הרבה פעמים אני שומעת אנשים אומרים, בני אדם מאז ומעולם אכלו בשר, בני אדם מאז ומעולם השתמשו בבעלי חיים, זה נכון. אבל לא הייתה שם שום תפיסה שאומרת, ככה צריך להיות. לא הייתה שם שום אמת, איזושהי אמונה, איזשהו יסוד תודעתי שעליו נשענו. אני קוראת לזה תקופת גן הילדים, כלומר, בני אדם עשו מה שבכוחם לעשות. אם אני יכול לשעבד בעל חיים או בן אדם, ויש בכוחי לעשות את זה, אז אני פשוט אעשה את זה, כי אין שום גננת משגיחה. זה הכל. מתי בעצם התחילו תפיסות, אמונות, ערכים שלאורם בעצם בני אדם אמרו, אני עושה כי יש לכך סיבה? בעצם תפיסות העולם האמוניות הראשונות התחילו לפני 3,000 עד 5,000 שנה, בשני קצוות של הכדור. בעמק האינדוס שבעודו החלה הדת הפוליטאיסטית הראשונה, ההינדואיזם, ובמערב החלה באמת, החלה המיתולוגיה היוונית, תקופת המיתולוגיה היוונית. בעצם בתקופה הזו, גם במזרח, גם במערב, התחילו להבין, לתת פרשנות למה שקורה בעולם על סמך סיפורים מיתולוגיים, בין אם בעודו ובין אם ביוון. אם יורד גשם זה בגלל שיש אל גשם, אם לא יורד גשם זה בגלל אל הגשם. יש אלי מלחמה, יש אלי מזון, יש אלי בצורת, יש אל לכל דבר. וזו הסיבה לכך שדברים קורים בעולם. אוקיי, עכשיו. גם מתוך ההינדואיזם וגם מתוך המיתולוגיה היוונית, החל להופיע רעיון, שזו בעצם העדות הראשונה בחקירת הפשע שלנו, רעיון גלגול הנשמות, רעיון הנפש, הנשמה. עד אז זה לא היה קיים, אוקיי? הרעיון בעצם של הנשמה וגלגול נשמות, החל בין המאה התשיעית למאה השמינית לפני הספירה, בקרב כתות ביוון העתיקה שנקראו כתות הרופאים. הם היו כתות מיסטיות שבעצם האמינו שהנשמה, שיש לאדם נשמה, והיא יכולה להתגלגל. רעיון גלגול הנשמות נקרא מטמפסיכוזיס, והוא בעצם נשען על שני רעיונות עיקריים. במזרח, בהינדואיזם, הרעיון גלגול הנשמות, ובמיתולוגיה היוונית זה נשען על הסיפור המיתולוגי של האל הדס. האל הדס היה אל השאול, שלפי המיתולוגיה היוונית בעצם השיט את הנשמות מגדת החיים לגדת המוות, ובעצם שם זה התחיל. עכשיו, למה אני ככה מתעכבת על זה? כי ברגע שמישהו בא ואומר לכם, לי, יש כאלה שאומרים שנשמת בעלי החיים עולה ברגע השחיטה, יש ככה ביהדות כל מיני דברים כאלה, אז חשוב להבין, אין שום אזכור לזה במקורות האלמנטריים של היהדות, לא בתנ"ך, לא במדרשים, לא בתלמודים. הדבר הזה הופיע לראשונה בספרות הקבלה, אני מדברת בערך 1,500 שנה יותר מאוחר מהדבר הזה, אפילו קצת יותר, ולכן כל פעם שמישהו בא ואומר לכם, אתם יכולים לדעת טוב וגם להגיד, המקור של זה בחשיבות מיסטיות, גם במזרח וגם ביוון העתיקה. טוב. עכשיו, אחרי התקופה המיתולוגית החלה בעצם הפילוסופיה המערבית, והתקופה הפרה-סוקרטית, שנקראת פרה-סוקרטית כי לפני סוקרטס שנחשב לפילוסוף הראשון, שם בעצם החלה הפילוסופיה המערבית. עכשיו, בתקופה הפרה-סוקרטית היו הוגים שהחליטו שאמרו, טוב, מספיק עם המיתוסים האלה, האלים האלה לא מסבירים לנו באמת למה יורד גשם, למה יש שמש, למה יש מוות, זה לא באמת נותן לנו מענה למה שקורה פה על הכדור, והם החליטו שהם רוצים בעזרת חשיבה רציונלית, מדעית, בכלים שהיו להם אז, למצוא את המהות לדברים, פה לפי הלוגוס, אוקיי? התקופה הזאת בעצם בהיסטוריה, בספרי ההיסטוריה, נקרא תקופת המעבר מן המיתוס אל הלוגוס. עכשיו, היו כל מיני רעיונות. טלס בעצם החליט שהמהות, היסוד המשותף לכל הדברים בעולם, היה מים. הרקליטוס לעומתו אמר שזה אש השינוי. ופיתגורס, שהיה ככה בסוגריים, הטבעוני הראשון שידוע בהיסטוריה האנושית, הוא בעצם אמר שהמהות היא ביסוד, במספר, בערך המספרי הטהור.
פעם היה איזשהו רעיון לגבי מהי המהות. עכשיו, בתוך התקופה הפרה-סוקרטית, שבה בעצם בני האדם החלו להאמין שבשכל שלהם יש בכוחם להבין את מה שקורה, הם גם הייתה שם תנועה באיך שבני האדם תפסו את האלים שלהם. אנחנו עדיין בפוליתאיזם, עדיין מדובר בריבוי אלים, אבל האלים כבר, הם כבר לא, בעוד שבהינדואיזם ובמיתולוגיה אנחנו יכולים למצוא אלים שהם חצי אדם, חצי חיה, ואין איזושהי הפרדה מהותית בין האדם לחיה, בתקופה הפרה-סוקרטית אנחנו כבר מקבלים אלים בדמות אדם, וקסנופונס, שהוא אחד מבני התקופה הפרה-סוקרטית, היה חד מספיק כדי לשים לב שיש אולי איזשהו קשר בין זה שמי שבעצם הוגה וחושב את כל הרעיונות לגבי האלוהים ולגבי מה שקורה בכדור הוא בן אדם, יש איזשהו קשר לכך שגם האלוהים הוא בצורת בן אדם. ככה, קשר קלוש אבל קיים. ואז הגיע סוקרטס. סוקרטס הוא החשוד הראשון שלנו, לא חשוד, הוא נמצא השם, בסיפור של הפשע הגדול ביותר בהיסטוריה של הכדור. אין לנו שום דבר בעצם שסוקרטס כתב, כל מה שידוע על סוקרטס זה מפיו של אפלטון תלמידו הנאמן, ובעצם בדיאלוגים האפלטונים אנחנו יכולים למצוא רעיונות שהשייכים לכאורה לסוקרטס. עכשיו, אחד הדיאלוגים הידועים והדרמטיים ביותר שכתב אפלטון נקרא דיאלוג פיידון. דיאלוג פיידון, כמו שיש לי כזה? לא שאתם יכולים לראות כלום. דיאלוג פיידון מדבר על שעותיו האחרונות של סוקרטס בכלא. סוקרטס נידון על ידי מועצת אתונה בגלל הרעיונות שהיו לו למוות בשתיית כוס רעל. והדיאלוג מתאר ככה איך הוא יושב ומנחם את התלמידים שלו רגע לפני שהוא שותה מכוס הרעל. עכשיו, בדיאלוג הזה מופיע לראשונה רעיון נצחיות הנשמה האנושית בפילוסופיה המערבית. שם זה קיים. הסיבה שסוקרטס בעצם אומר לתלמידיו שיש נצחיות של הנשמה האנושית היא כדי לנחם אותם שאחרי מותו הכל בסדר, הוא הולך לעולם שכולו טוב, הנשמה שלו נשארת, הוא שמח, הוא גם כותב, הפילוסוף כמעט שמח למות, כל חייו של הפילוסוף הם הכנה לקראת המוות, ואין צורך להתעצב. עכשיו, מה שאפלטון אמר תלמידו, הוא בעצם המשיך ככה את רוח הפרה-סוקרטים, וגם הוא חיפש את המהות של הדברים בעולם. אפלטון מצא את המהות של הדברים בעולם באידאה. מה זה אידאה? אידאה זה הצורה, הדגם האידיאלי של הדברים. יש הרבה סוסים בעולם, יש סוס לבן, סוס שחור, סוס כזה, סוס אחר, ויש אידאת סוס שנמצאת איפה? בעולם האידאות. יש חתול ג'ינג'י, חתול שחר, חתול זה, טריקולריות, יש כל מיני חתולים, ויש דגם אידאי של חתול שנמצא שם בעולם האידאות. הנפש האנושית, זו שסוקרטס הבטיח שיש לה נצחיות, היא היחידה שיש לה את היכולת להכיר באותן אידאות. בסדר, אי אפשר בחושים שלנו האנושיים להכיר באידאות פה על פני הכדור, רק לנפש האנושית יש את היכולת, וזה יקרה בעולם הבא, בעולם האידאות. מה שעוד מופיע בדיאלוגים של אפלטון, זה רעיון שאנחנו תכף נבין למה הוא כל כך קריטי, זה רעיון של אל הוגה, אל מושלם, אל אידאי, שיוצר בעצם את כל האידאות, ואל פועל, אל פועל על פני הכדור, במציאות שבעצם מחבר את הדברים, אל מושלם, כמו ברד פיט, ואל חצי קלאץ', דמי אורגוס, כמו שאפלטון קרא, לא כמו הכפיל שלו. בסדר, ובגלל שהאל הזה, חצי קלאץ', הוא לא כזה מושלם, בגלל זה הדברים על פני הכדור הם לא מושלמים כמו האידאות. עכשיו, ואז הגיע אריסטו. אריסטו היה תלמידו הנאמן והמצטיין ביותר של אפלטון באקדמיה שלו. אריסטו איבד את אביו בגיל 5, הוא היה יתום, וראה באפלטון דמות אב.
הוא עושה כל מה שהוא יכול כדי שאפלטון יאהב אותו ויעריך אותו, הוא באמת היה תלמיד מצטיין, אבל קצת לפני מותו אפלטון הוריש את האקדמיה לאחיין שלו ולא לאריסטו. אריסטו לקח את זה מאוד מאוד קשה, עזב את אתונה ויצא למסע הנדודים. במהלך מסע הנדודים שלו הוא נזכר על ידי פיליפוס השני, מלך מוקדון, להיות מורה לילד שלו, הקטן אלכסנדר. תזכרו את זה. כעבור 12 שנים חזר אריסטו לאתונה עם רעיונות רדיקליים. עדיין יש בליבו לא מעט טינה על כך שלא הוא נבחר על ידי אפלטון להמשיך את האקדמיה. והוא בא ואמר, תקשיבו חברים, כל מה שאפלטון אמר, הפוך. עכשיו, הציור הזה, אני אסביר מה זה אומר הפוך. בעוד שאפלטון דיבר על אידאות, על עולם אידאי, המהות נמצאת אי שם בעולם האידאות, אריסטו בא ואמר, לא, לא, לא. המהות נמצאת כאן, על האדמה, במציאות. וציורו של רפאל מתקופת הרנסנס, ציור האקדמיה, בעצם ממחיש את זה לדעתי בצורה הכי מובהקת. אפשר לראות ככה את אפלטון מימין, את אריסטו משמאל, וזה בעצם הפער הגדול ביניהם. עכשיו אריסטו אמר, לכל דבר בעולם הזה יש, המהות נמצאת כאן, והמהות נמצאת בדבר כשלעצמו, והדרך היחידה בעצם להבין זה להסתכל על הדבר שלעצמו, והמהות היא מה שהדבר, זה בגדול. עכשיו אני אסביר מה זה אומר. אריסטו בעצם נחשב לאבי הסוגנות. הוא בעצם חילק את כל מה שקורה פה על הכדור בסדר היררכי, סולם החיים כמו שהוא קרא לזה, ולכל דבר יש תכלית כאשר האדם נמצא מעל, בעלי החיים על סוגיהם השונים נמצאים מתחת, הצמחים מתחת ובתחתית נמצא את הדומם. כל דבר יש לו תכלית לשרת את מי שמעליו, כאשר רק האל היחיד הוא נשגב מעל. ואין דבר כזה אל אידאי ואל חצי קלט של פני הכדור, יש אל אחד נשגב מעל, ולאדם אין שום יכולת להכיר בו, לגעת בו, הוא יכול רק אם ירצה וישאף להידמות לו בשכלו. זה המקסימום שהאדם יכול לעשות. זה עכשיו, השינוי הזה הוא שינוי דרמטי ומכונן בתולדות האנושות. אריסטו בעצם הציע לאנושות את התפיסה הזאת של אל נשגב מעל, שהאדם לא יכול לגעת בו, והנפש האנושית, הוא כמובן המשיך את רעיון הנפש האנושית, היא בעלת הפוטנציאל לשלמות, היא בעלת הפוטנציאל, סליחה, להידמות לאל, אבל רק בשאיפה, לעולם לא להגיע. מה שאריסטו בעצם עשה, הוא יצר תשתית רציונלית לעבדות. מה שהוא אמר, הוא בעצם אמר, אוקיי, התכלית נמצאת בדבר כשלעצמו, זה אומר שאם מישהו מסוגל להיות קשור ומובל באלימות לאיזשהו מקום, סימן שלכך הוא נועד. אם אני מסוגלת בכוחי לשעבד מישהו אחר, סימן שלכך נועדתי. כמה פשוט. מדהים גם כמה שהרעיון תפס, נכון? הגבר הלבן, החזק, נשגב מעל, יכול לשעבד למרותו נשים, שחורים, בני מיעוטים, בעלי חיים, ובגלל שהוא מסוגל לכך, זה תכלית. זה בגדול מה שאריסטו אמר. אני כמובן מרדדת את הדברים שלו, והוא אמר דברים יותר עמוקים, אבל לענייננו, זה הרעיון. עכשיו, אני רק מציעה פה, הוצאתי כמה ציטוטים נבחרים מתוך הכתבים שלו, ואני ככה רק אקריא בגדול, האם צודק וטוב יותר להיות למישהו עבד או לא, שמא העבדות כולה היא נגד הטבע, העניין אינו קשה, לשלוט ולהישלט אינם רק הכרח אלא גם תועלת, מוטב לכולם להישלט על ידי האדם, גם בעלי חיים, גם נשים, גם שחורים, כי רק כך הם זוכים לביטחון. ברור. אני ארוץ על הציטוטים האלה כדי להמשיך לדבר העיקרי, אבל באמת מה שחשוב זה שאריסטו בעצם היה הגננת. אתם זוכרים שדיברתי על תקופת גן הילדים במהפכה החקלאית, שהאדם יכול לעשות מה שהוא יכול לעשות כי בכוחו לעשות. אז אריסטו אמר,
חמודים, מה שבכוחכם לעשות, לכך נועדתם. אם אתם יכולים לשעבד, תשעבדו, זו התכלית. ואריסטו התריע. אריסטו הייתה לו אינטואיציה, הוא ידע שהדברים יכולים להידרדר בקלות, והוא התריע גם התריע ואמר, אדם בלי סגולה הוא כופר ופראי ביותר, והגרוע מכל בענייני מין הוא מזון. אם אנחנו לא נשלוט בכוח שלנו, אם לא נהיה מוסריים לגביו, אנחנו יכולים להידרדר קשות. הוא כמובן לא יכל לחזות מה יקרה מהדברים שלו, אבל הוא הניח את התשתית. וכך הוכנה הקרקע לפשע הגדול ביותר בהיסטוריה של הכדור, התפיסה ההיררכית הסוגנית. עכשיו, איך התפשטו רעיונותיו של אריסטו בעולם? איך קרה שאריסטו, אני מדברת על המאה הרביעית לפני הספירה, המאה הרביעית, מאה השלישית לפני הספירה, אנחנו מדברים היום בשנת 2018, איך זה קרה שבן אדם אחד הצליח ככה להשפיע על כולם? אז יש הרבה סיבות לכך בספרות ובמחקר. אני אציין שלוש דומיננטיות שחשוב להכיר. הראשונה זה אלכסנדר. אתם זוכרים את אלכסנדר הקטן שהיה התלמיד שלו? אלכסנדר הקטן גדל להיות אלכסנדר מוקדון, המצביא הגדול ביותר בהיסטוריה האנושית. תוך 11 שנים אלכסנדר מוקדון הצליח להשתלט ולכבוש, בלי שהפסיד אפילו בקרב אחד, את כל אירופה, דרך אפריקה, דרך אסיה, הוא הגיע עד להרי הימלאיה. עכשיו, כמובן שכל הרעיונות של אריסטו היו תמויים בו חזק, ותקופת שלטונו של אלכסנדר מוקדון הביאה לתקופה תודעתית בת מאות שנים באנושות, שנקראת התקופה ההלניסטית. התקופה ההלניסטית היא תקופה שבה הרעיונות של אריסטו שלטו. עכשיו חשוב להבין, גם ארץ ישראל כמובן הייתה חלק ממסע הכיבושים, והתקופה ההלניסטית השפיעה גם על ישראל, ויש על כך הרבה מאוד טקסטים. מרד החשמונאים היה מאוד מושפע שם מהדבר הזה. אז חשוב להבין קודם כל שזה אחד הדברים שככה התמיעו יופי טופי את הרעיונות של אריסטו. הדבר השני שהשפיע זה התבונה. אריסטו העלה על כס את התבונה האנושית. הוא אמר, התבונה האנושית היא התכלית של האדם, היא הדבר הנשגב ביותר שקיים על הכדור, קצת פחות מאלוהים, אבל הכי חשוב. ובעצם החל תקופה מאוד ארוכה שבה התבונה הייתה ניצבת מעל, וכמובן, כמובן, רעיון האל היחיד והנשגב מעל. עכשיו, הרעיון האל היחיד של אריסטו, תפס כל כך טוב והיה שירת מצוין את שלוש הדתות המונותאיסטיות בעולם. היהדות כמובן הייתה הראשונה שבהן. עכשיו חשוב להבין, היהדות הייתה במשבר מאוד גדול סביב תקופת הרעיונות של אריסטו. זה היה אחרי חורבן בית ראשון. הרוח, המורל של העם היהודי כבר היה על הקנטים. בסדר, כולם ישבו שם בבבל ובכו. ואחרי חורבן בית שני, היהדות הייתה צריכה להמציא את עצמה מחדש, מדת של מקום לדת של ספר. ואריסטו בעצם, הרעיונות שלו ככה, ורעיון האלה נשגב, עבד להם יופי, זה היה מצוין. יש פה מישהו שהוא לא יהודי שאומר את הדברים, התקופה ההלניסטית, כל התודעה האנושית מחוברת לאל אחד, אפשר לעבוד עם זה. ובתקופה הזו הייתה הקנוניזציה של התנ"ך, איסוף וקידוש ספרי התנ"ך, והרעיונות של אריסטו נכנסו לשם. עדות מובהקת לכך נראית בספרים האחרונים שנכנסו לקנון של התנ"ך, ביניהם איוב וקהלת, שבהם ניתן לראות ממש קטגוריות של בעלי חיים שונים, וגם את הרעיון הזה שבן אדם לא יכול להשפיע על אלוהים לטוב ולרע, אז בכלל לא משנה מה הוא יעשה, דרכי אל נסתרות. נסיים אותו דקה. רגע, והאסלאם, גם באסלאם זה תפס, גם הרעיונות של אריסטו, היו הרבה מאוד הוגים שככה חיבבו את אריסטו, ואלכסנדר מוקדון נחשב לכמעט קדוש באסלאם, הוא מכונה אל קרנין, בגלל שלפי האגדה, אללה העניק לו, יכולים לראות פה על המטבע, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות את הקרניים, אללה העניק לו קרניים כדי שינגח את אויביו. כלומר, שלוש הדתות חברו יחד לאריסטו, אריסטו חבר אליהן, ובעצם שלוש הדתות לצורך העניין הן סוכנות, ממש מסיימת, הן סוכנות הרעיונות של אריסטו היעילות ביותר עד עצם היום הזה.
וכמובן ההשכלה, התבונה, ממש מוזר איך כל כך הרבה הוגים שהקדישו את חייהם להשכלה ולתבונה, השאירו את אריסטו ואת התבונה על נס, ממש לא ברור, אבל כן, כמובן שכל מי שעם בעצם התבונה וכל החשיבה האנושית נובעת מהשכל, כמובן שהשכל נשאר עליון, וככה כשבאמת דקארט כותב במאה ה-18, כמה בר מזל היה האיש הזה. כל דבר אשר כתב, בין אם השקיע במחשבה ובין אם לא, נחשב אצל רוב האנשים כאילו יש בו סמכות של אורקל. אני אמרת, זה לא מזל, זה רק מתבקש והגיוני שכך יהיו הדברים. ולכן, היום, כשאנחנו חוזרים, סיימנו ככה את מסע החקירה הפשע שלנו, אנחנו חוזרים ל-2018, לא מוזר ולא לצערי, לא הגיוני, הגיוני להבין למה כולנו בעצם נולדנו לשחות בתוך מים אריסטוטליים, ביטוי שגיא בן זוגי הגה, והשיר של ג'ון דריידן, פילוסוף ומשורר, בעיניי ממחיש את זה יותר מכל. לא נודעה עוד רודנות שארוכים היו ימיה, כמו זו שבה כל אבותינו נתיניה, בידי בן סטגירה, עיר הולדתו של אריסטו, הסגירו תבונתם ואת אורו עשו להם לאור עולם. ולכן אני רוצה לסיים את ההרצאה שלי היום בבקשה, ואיך לא נסיים עם משהו שאריסטו אמר, נכון? רק זה שמתגבר על הפחד יהיה חופשי באמת. אנחנו צריכים להעז, זה לא פשוט, לא פשוט לבוא ולהגיד, לשנות, לבחור תפיסת עולם שונה, תפיסת עולם כל כך מוטמעת בחשיבה האנושית, אבל רק מי שיעז לקפוץ מעל המים ולהגיד, אני לא דג, אני בוחר, רק הוא יוכל להיות חופשי באמת. תודה רבה על ההקשבה.